הפרשה שלנו, פרשת אמור, אנחנו מדברים דבר מופלא, מופלא מאוד. והכהן הגדול מאחם, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה ומלא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, בגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יתאמה, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו אני השם. מה פירוש מן המקדש לא יצא? אומר רש"י, אינו הולך אחר המיטה. ועוד מכאן למדו רבותינו שכהן גדול מקריב עונן, וכן משמעו מרשי, אף אם מתו אביו ואמו, אינו צריך לצאת מן המקדש אלא עובד עבודה. כלומר, הוא לא משתתף בכלל בהלוויה. בשפה שלנו היינו עורים עסקים כרגיל. ולא זו בלבד, הוא ממשיך לעבוד בבית המקדש. הדבר מדהים. מדהים. הלא כבד את אביך ואת אמך. וכי יש דבר חשוב מהלוויית המת, אנשים באים מסוף העולם ללוויה של אבא שלהם, של אמא שלהם. סוגרים חנויות, סוגרים עסקים, נוסעים יבשות. ואדם שלא יבוא להלוויה של אבא שלו, אתם יודעים מה כולם ידברו עליו? לא בן אדם. ולא זו בלבד, לא לחוץ לארץ נסוע. הנה כאן ההלוויה עוברת אל עד בית המקדש. בירושלים, הלוויה עוברת אל עד בית המקדש, והכהן גדול בכלל לא יוצא. הוא לא קורע את הבגדים שלו. בחוץ אומרים הספדים, עושים הלוויות, בוכים, והוא הולך כרגיל. וברמב"ן יש כאן בהמשך עיקר הכתוב הזה יזהיר בכהן גדול שלא יצא מן המקדש בשעת עבודה על כל נפשות מת ולא יחלל את המקדש שיעזוב עבודתו לכבוד המת. אבל לכבוד המקדש ועבודתו גדול עליו מכבוד המת ועבדתו אותו. שאם משהו מסביר, בסדר העדיפויות הכהן גדול שובד את בית המקדש, את עבודת השם בבית המקדש, כבוד הבית הזה, כבוד המקדש ועבודתו, עבודת השם, צריך להיות גדול מכבוד המת ועבדתו אותו. ואם הוא עוזב את העבודה, הוא יוצא משם להלוויה, זה חילול של הקודש. חילול, זה התורה אומרת. ולא יחלל את מקדש אלוהיו. מה הוא שיחלל? יחלל זה חולין. חולין זה סדר עדיפויות. המילה חול וקודש מבטאת סדר עדיפויות. חול. יום חול מול שבת. דברי חול מול קודש. אצל הכהן הגדול, התורה דורשת מציאות אחרת לגמרי. פירמידה, שאותה אהבת הקודש, אותה עבודת השם, היא ממלאת את כל ההוויה שלו. יש מאמר גדול יפה של אחד מגדולי ראשי הישיבות והמוצר של הדור שעבר, קראו לו רבי אלי מאיר בלוך. הוא מבאר בעריכות את מה שכולם יודעים,
יסוד ועיקר גדול בעבודת השם שיתאמת אצל האדם ונקבע בליבו שחיי האדם מלא אדמות תכליתו להשיג השלמות האמיתית, להיות דבוק בהשם יתברך, ונפשו תמיד תתעורר לאהבה אותו, כמו שכתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. זה שאנחנו חוזרים בוקר וערב, זאת לא מצווה נקודתית. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך וכולך ויודעים. בכל לבבך בשני יצריך, בכל מאודיך זה במון, יש אדם שבמונו חביב עליו גופו. כל נפשך אפילו נותן נפשך. אז נכון, כולם יודעים שמכאן המצווה שבאדם צריך למסור נפשו על האמונה. אבל זה לא מדויק. ואהבת זאת הרגשת הלב. אהבה היא לא דבר נקודתי. שאומרים שהוא ראובן אוהב את שמעון. זה... נשאל אותו, מתי אתה אוהב אותו? בשמונה ורבע או בתשע ורבע? זאת לא שאלה נכונה. זאת שאלה שבאדם לא מבין, מה זה מילה אהבה? אהבה זאת מציאות. ואדם שאוהב מישהו, אז זה כל הזמן. מה זה מתי? זה שאלות. מתי? תמיד. כמו להבדיל, ואדם ששונא מישהו זה תמיד. הוא שונא אותו. תשאל אותו באיזה שעה הוא שונא אותו, נו כל הזמן. רק לפעמים הוא יראה אותו קרוב, אז הוא ילך להרביץ לו. כל כך הוא שונא אותו. או להפך. אותו אדם שהוא אוהב אותו, אז הוא יהיה אותו קרוב, הוא ייתן לו, הוא ינשק אותו, יחבק אותו. אז זה ביטוי, זה לא, זאת לא אהבה. זאת תוצאה של אהבה, זאת לא אהבה. אהבה היא פנימית. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, פירושו תמיד. לכן הרמב״ם נותן את המשל, כמו אדם שאוהב אישה מסוימת, אומר הרמב״ם, הוא הולך, הוא חושב עליה, הוא עובד, הוא חושב עליה, הוא אוכל, הוא חושב עליה, הוא הולך בשוק, הוא חושב מה אני אקנה לה. כך הוא אומר, באדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, באהבתה תשגה תמיד, אומר הפסוק. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, אבל להגיד אפילו נוטל נפשך, אפילו עד לאותה קיצוניות, אבל זאת מציאות. עכשיו ההבנה העמוקה היא שהתכלית של החיים של בן אדם בעולם, הדרגה הגבוהה שהוא צריך להגיע אליה, היא אותה הרגשה של אהבת השם, שזו תכלית החיים. זו התכלית. לכן אנחנו חוזרים על זה פעמיים. פעמיים באהבה. שמה אומרים? זה הייחוד השם. וזה מה שנקרא דבקות. שיביתי השם לנגדי תמיד. אתם מדבקים בהשם אלוקיכם, וכן הפסוקים רבים. זאת אהבה. כי אהבה זה בגימטריה אחד. כי שני אוהבים הם הופכים לאחד. וזה הפרוש, לכן זה נקרא דבקות. דבקות בבורא ידבר. וזה לא פן אחד של החיים. זה החיים. אלא מה? זאת ההתנגדות הגדולה של היצר הרע. ליצור חיץ. ליצור הבדלה. כותב הרמב״ם המורה נבוכים, כל הדרגות הגבוהות של גדולי הנביאים, איך אנחנו מודדים מי היה גדול ממי? איך מודדים מי היה גדול ממי? אומר הרמב״ם, כמה זמן שהוא היה יותר דבוק בקדוש ברוך הוא? חד וחלק. מפני שלהיות דבוק כל הזמן ממש, זה אי אפשר. זה יכלו רק ארבעה, כך הוא כותב, אברהם, יצחק ויעקב ומשה. שהם היו ממש ממש דבוקים יום ולילה, שעה שעה. אבל הנביאים האחרים, אומר הרמב״ם, הגיעו לדרגות גבוהות, אבל לא לדרגה אבסולוטית.
וכך הוא מיישב שאלה, כי הרמב״ם אומר שבן אדם בזמן שהוא דבוק בקדוש ברוך הוא לא יכול לקרוא לו שום רע בעולם, כמו שבעצמותו יתברך לא יכול להיות רע. אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. ואז שואל הרמב״ם, אז איך אנחנו ראינו שנביאים קרא להם איזה דברים? אפילו ישעיהו הנביא הרגו אותו, המלך הרג אותו. הוא אומר, זה קרה ברגע שהוא ניתק את הדבקות. כמו שאתם מכירים בגמרא על דוד המלך, שהיה יושב ועוסק בתורה כל השבת, כי נאמר לו שימות בשבת, ולא יכל מלאך המוות לטול נשמתו, עד שיפיל עץ, מהרעש, כערף עין, הוא הפסיק ומיד לקח נשמתו. בהקשר זה הוא אומר, את השלמות המוחלטת רק השיגו ארבע. ואז באמת המוות שלהם היה מיתת נשיקה, לא במהלך המוות. אברהם, יצחק ויעקב ומשה מתו מיתת נשיקה. מיתת נשיקה זה לא נקרא מהלך המוות. זה אותה דבקות שהייתה ממשיכה ביתר עוז ועוצמה. לכולם שמתו מהלך המוות זה רק בהפסק. אבל המציאות של בן אדם, זה הגישה של התורה, היא מציאות של דבקות בקדוש ברוך הוא, שהיא אהבה. אהבה זה הערך העליון ביותר שקיים בן אדם. הערך העליון ביותר. לכן אומר הפסוק, כי ייתן איש כל הון ביתו, באהבה, בעוד יבוא זה. או להפך, מים רבים לא יחברו את האהבה, ונערות לא ישטפו. מים מבטא את העוצמה הכי חזקה בטבע. בטבע אין עוצמה יותר חזקה ממים. ראיתם מה זה צונמי? כלום. כלום לא עומד. בניינים, מגדלים, אוניות, אדירים משברי ים. לכן לוקחים את זה כמשל. בטבע אין יותר. מים יותר חזק מהרגש. יותר חזק מהכל. אדירים. מים רבים לא יחברו את האהבה, האהבה היא מעל הכל. ולכן בעד אהבה אנשים מסרו את החיים שלהם. לא משנה כרגע אין סוג של אהבה. זה האדם. ואת אותה אהבה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודך. ולכן, כשאנחנו נמצאים כאן אצל כהן גדול, אומר הפסוק, המציאות שלו, אהבה צריכה להתמודד, אותה אהבה של אביו, אותו צער על מות אביו, מול האהבה שלו שהוא נמצא עכשיו אצל הקדוש ברוך הוא. אם הוא יראה שהאהבה הזאת יותר גדולה מזאת, הוא מחלל את המקדש. כהן רגיל לא. דיברנו גם במוצאי שבת. שאדם צריך לדעת את הדרגה שבה הוא נמצא. וכהן גדול נטמא למתים. כהן אדיוט נטמא למתים. כהן גדול לא. כהן אדיוט, אם הוא לא רוצה להתאמה לקרובים, מתאמים אותו בעל כוחו, ככה הלכה, שאלה בגמרא, או ככה הלכה. הוא לא בדרגה כזאת. אבל הפוך, כהן גדול שנכנס, או שעתיד להיכנס, לקודש הקודשים, זאת המציאות שלו. בפרשת נשוא מבאר רבנו בחיי באריכות מהי הדרגה של שמחה, כי אנחנו צריכים לענות על עוד דבר. הכהן הגדול לא רק שהוא לא יוצא מהמקדש, כמו שאומר רש"י מהגמרא, הוא גם ממשיך לעבוד, הוא עושה עבודה. ודעו לכם שכהן שעובד בבית המקדש חייב לעבוד בשמחה, אם לא, הוא לא עובד. זה ההסבר למה באשכנז לא נושאים כפיים הכהנים כל השנה, רק ברגלים. כי ככה הם כתבים הפוסקים של אותם ימים. היהודים היו חיים שם בצרות, בפוגרומים, בסחיטות, בעניות, באביונות, אז הם לא היו בשמחה, ובגלל שלא בשמחה אסור לעשות כפיים. לכן אבל לא נושא כפיו, כי הוא לא בשמחה.
רק ברגלים, במוסף, היו מתרוממים קצת בשמחה. ככה כתוב אלבר. הנוגע לענייננו. אז אם כאן כתוב שהכהן הגדול, לא רק שהוא לא יצא, אלא הוא ממשיך באותו זמן שיש את הלוויה של אביו, לעבוד. ועבודה לא מחוללת, הווה אומר שהוא בשמחה. כאן אנחנו עוברים לקצה השני. לא רק שהוא לא מתאבל, הוא עוד שמח. נו, עכשיו אני שואל אתכם, אם בן אדם היו, מספרים לכם על אדם כלשהו, שמתי שאבא שלו מת, ומתקיים את הלוויה, הוא יושב באיזה מסיבה, שמח. זה כבר לא רשע רגיל, רשע מרושע. עשר, לא רק חסר דרך ארץ, חסר אנושיות מינימלית. וכאן הכהן הגדול ממשיך לעבוד עבודת השם לעיני כל ישראל. לא במסתרים. מצווה ועושה, והפוך. אם הוא יפסיק את העבודה, הוא מחלל את העבודה. אם הוא מפסיק לעבוד, זה סימן גנאי לו. גנאי גדול. אז הוא צריך להיות בשמחה, וזו מעלתו, וזו מעמדו, באותה שעה, באותה שעה, שאביו מת. ליהודי רגיל אסור לעשות מצוות אפילו. עונן פטור מן המצוות, תוכל לעשות בכבוד המת. עונן, שאביו מת, הוא אפילו לא מברך על המים, שותה בלי ברכות, אוכל ולא עושה ברכת המזון. כי עכשיו יש עליו עול לדאוג לקבורה, עוסק מצווה פטור מן המצווה. והכהן הגדול בדיוק להפך, עושה מצוות, מקריב קרבנות, וכולו כולו אומר שמחה. אומר רבינו בחיי פרשת נשוא כך, יש פסוק במשלי, שמחה לצדיק עשות משפט ומחיתה לפועל לאבן. שלמה המלך עליו השלום הודיענו בכתוב הזה, כי המשפט שבו קיום העולם הוא מחיתה ופחד אצל הרשעים ושמחה אצל הצדיקים. מה זה מוות? זה משפט. משפט. משפט השם זה מוות. המשפט הכי חמור, הכי חמור שיש אצל הצדיק זה שמחה. הרשע מפחד מזה. הרשע מגנה את זה. הרשע לא מבין את זה. הרשע יגיד שבגלל זה הוא לא מבין באלוקים, הוא יביא כל מיני דוגמאות של משפטים קשים של בורא יתברך. והצדיק אומר משלה, אבל שלמה המלך אמר זה בדיוק הפוך. הם שומעים? בדיוק הפוך. שמחה, כי המשפט שבו קיום העולם הוא שמחה אצל הצדיקים. וידוע, כי לשון שמחה יותר גדול מן גילה, רינה ומסוס. כלומר, יש כל מיני לשונות של שמחה. הכי, הכי, הכי זה שמחה. כלומר, הצדיק, שהוא רואה משפט השם, הוא בשמחה גדולה. והוא שכתוב, גיל יגיל אבי צדיק, ויולד חכם ישמח בו. הזכיר לשון גילה אצל צדיק. והשמחה שהיא יותר גדולה אצל החכם, אשר בו שתי מעלות חכם וצדיק. כי אין שלמה המלך משבח חכם רשע. שמחה אצל מי נמצאת? רק אצל מישהו בשיא הדרגות הרוחניות. הוא גם צדיק במידות, במצוות, וגם תלמיד חכם. איש פשוט לא יגיע לזה. יכול להגיע לגילה. כלומר לדרגות נמוכה. לכן בשמחת בית השואבה, כמו שאתם זוכרים מה כתוב ברמב״ם, מי היה רוקד, מי היה שמח, רק זקני תלמידי חכמים. רוקדים, שמחים וכל העם מסתכלים. כי רק הם הגיעו באמת לדרגות גבוהות של שמחה. וזה שכתוב בתהילים, שמחו בהשם וגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. צירף בכתוב הזה שלוש לשונות של שמחה, והם שמחה, גילה, רינה. והזכיר תחילה השמחה שהיא גדולה, וייחס אותה לשם יתעלה לרוב מעלתה. שמחו בהשם!
יש לי הלשון הכי גבוה. כי לא אמר שמחו וגילו בהשם צדיקים, וביאור הכתוב, כי הצדיק ישמח בעשות משפט בעיר, כשאין ביניהם גזל וחמס, ואם משה גרש וגזל, משפט וצדק תראה במדינה, ידאג ויענח על זה, כי כן מידת הצדיק. ישררף שמחה. הצדיק יש לו ישרות, אם הוא רואה כיפוח, עוול, גנבות, שדידות, הלב כואב לו. איך זה? הוא אוהב השם סידורה. ומחיתה לפועלי אבן עשות משפט, ומחיתה ויראה ופחד לפועלי אבן, כי יראו לנפשם כאשר יוכיחו בעיר עושה רשעה. והעניין להם למחיתה פן יענשו על מעשה מראים. הסיבה שהרשעים מדברים תמיד נגד משפט השם, בגלל שהם יודעים בפנימיות שזה מגיע להם, אשר נקרא על ראש הגנה ובעיר הכובע. אשר הם רואים משפט, בפנים, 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 יהיו לו חזה, מז לחזה, הוא יודע שמחכים לו. מחכים לו. והנה שלמה עליו השלום כיוון בזה לודיינו, שיתחייב האדם להיות שמח במצוות כי שעשה אותם, או יראה אחרים עושים, אתם שרים? חיוב. ואדם שעושה מצווה, זה לא מספיק שהוא עושה מצווה. לא מספיק. יש לו חיוב לשמוח. ואדם רואה מי שהוא עושה מצווה, הוא צריך להיות שמח. הנה, ואדם עובד השם. הנה, ואדם עושה מצווה. זה צריך לו סיפוק, שמחה הכי גדולה שיש. כי זה תכלס ראוי לו. זה תכלס. הנה, יש לכם חונחת רוח מבריאותיו. בנו בחיים, גדולי הראשונים, תלמיד הרשב"א. וזהו שאמר עשות משפט ולא אמר עשותו משפט, וידוע כי השמחה במעשה המצווה, מצווה בפני עצמה. אתם שומעים? יש א' לעשות מצווה. עכשיו יש מצווה שנייה, עבדו את השם בשמחה. יש מצווה כוללת על כל המצוות, עבדו את השם בשמחה. אתם שומעים מצווה בפני עצמה, עוד מצווה. ואדם שקיים מצווה קיים, לולב, שופר, אתרוג, תרווה מצוות. עכשיו, אם הוא קיים אותה בשמחה, הוא קיים עוד מצווה. וכשם שהמצווה עבודה לשם יתברך, כך השמחה על המצווה נקראת עבודה. יש שתי עבודות. אחד העבודה הטכנית של המצווה. יש שם עוד עבודה, היא השמחה. וכן כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. בספר דברים כתוב, משה רבינו אומר שיהיה להם עונש חמור חמור מאוד, לא שהם לא עבדו את השם, עבדו, קיימו את המצוות בלי שמחה. הוא שכתוב, עבדו את השם בשמחה, ביאר כי השמחה שלמות העבודה. על כן היה עניין השיר במקדש ובמשכן בשיר הפה והכלי. למה שקריבו את הקורבנות היו שרים מקלה? הייתה מקלה גדולה והייתה תזמורת. למה? שהוא מביא נפש האדם לדרך השמחה. אתם שומעים המוזיקה, השירה, הזמרה מביאה את האדם לשמחה. ושבאדם נמצא בבית המקדש, איך הוא יגיע לשיא של תרוממות הרוח שלו? לשיא הדרגות הרוחניות, רק על ידי זה. ומכאן אמר הכתוב בלוויים, לעבוד עבודת עבודה. ודרשו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת ערכין, איזה עבודה עשו הלוויים? מילא כהנים, יודעים כל עבודת הקורבנות, עבודה קשה, מסובכת, מורכבת, מה עשו הלוויים? דרשו חז"ל מסכת ערכין, איזו עבודה על העבודה? תקשיבו, לעבוד עבודת עבודה. לעבוד עבודת עבודה פירושו עבודה אחת לשם עבודה אחרת. איזה זה עבודה אחת לשם עבודה אחרת? הווי אומר זה השיר. כי היו הלוויים מוזרים ומצווים לשורר,
ולעורר השמחה על מצוות, לעורר השמחה על מצוות הקורבן, כדי להיות מעשה המצווה ושמחה. אותם כהנים שהקריבו את הקורבן צריכים להגיע לשמחה. אז הקדוש ברוך הוא ציווה שתהיה מקהלה, שתהיה תזמורת, שיעזור להם, לכהנים, עכשיו להתרומם, כדי שהם יגיעו באותה עבודת הקורבן לשיא של השמחה. לכן זה נקרא עבודת עבודה. המוזיקה היא לא דבר עצמאי, היא כמו כל דבר בעולם, יש לו תכלית, ותכלית התכליות זה עבודת השם. כל מה שייך לשם שם, תכלית התכליות צריכה להיות עבודת השם. כל דבר מביא לדבר אחר, ומה היא תכלית התכליות? עבודת השם. זה הפירוש. הוא צריך להיות כאן הכהן בשמחה שמעבר לכל השמחות שקיימות. ראיתי סיפור מעניין שכתב, שאמר רבי משה שמעון וינטרופ. הוא היה אחד מבעלי המוסר הגדולים, איש צדיק, תלמיד חכם שהכרתי אותו. והוא סיפר פעם סיפור מאוד מעניין על רבן של ישראל, על החתם סופר. פעם החתם סופר בא להטרים את אחד מהשירים הכי גדולים בעיר פרנקפורט, בשביל עשיר אחר שעמד לפשוט את הרגל. היה עשיר גדול שעמד לפשוט את הרגל. אתם יודעים מה זה פושט רגל? אדם שיש לו הרבה חובות, ופתאום באים אליו כל הבעלי חובות, אם הוא ירצה לפשוט את הרגל, כל אחד בעולם. הבנק הכי גדול, אם כולם יבואו לתבוע את הכסף, פושט את הרגל. כן, היה עשיר אחד שעמד לפשוט את הרגל, והוא היה צריך מה שקוראים נזילות, כסף, מזומן. הלך החתם סופר לעשות בשבילו. הוא הגיע לאיזה עשיר גדול, וביקש ממנו איזו תרומה גדולה בשביל העשיר ההוא. שאל אותו העשיר, מי זה האיש ההוא? הוא אמר, סליחה, לא יכול להגיד לך. אני מוכן לתת הרבה כסף. תגיד לי, אבל מי זה? מה, חתם סופר, אסור להגיד. זה לשון הרע. אני לא יכול לספר את זה. ההוא לחץ כאן, לחץ שם, העריך, העריך. חתם סופר אמר לו, עד כאן, אני לא אומר לך, אתה רוצה תיתן, אתה לא רוצה אל תיתן. כשהוא שמע את זה השיר, פתאום הוא התפרט בבכי גדול. ואמר לו, עכשיו אני רואה שאתה באמת בן אדם שומר סוד. אני רואה רבינו שאליך אפשר לסמוך, שאתה הפה שלך כספת. אז בוא אני אספר לך. והוא סיפר לו שהוא עכשיו עומד על פשיטת רגל, הוא בעצמו. הוא יש לו חובות מעל הראש, אבל אם ידע את זה מישהו אחד בעולם, הוא מיד פושט את הרגל. כי מה שקורה זה תגובת דומינו. ברגע שיודעים שבן אדם אין לו כסף, באים לקחת, שבאים לקחת כל אחד פושט את הרגל. אולי אתם זוכרים, קראו לזה בישראל מפולת הבנקים. שיום אחד הבנקים הכי גדולים, לאומי, דיסקונט, כולם רצו לקחת את הכסף, סגרו את הבנקים לכמה ימים, אחרי כולם היו נשארים בלי כלום. אין מי שיכול לעבוד בשיטת רגל. אז אם יוודא שאין לו כסף, אוי ואבוי לו, לכן הוא לא סיפר את זה לאף אחד, אבל עכשיו, רבינו, מה אני עושה? החתם סופר, הוציא מהכיס שלו 100 דוקטים, זה המטבע שהלך אז, ונתן להשאיר, אמר לו, קח הלוואה 100 דוקטים, תיסע עם הסכום הזה לווינה, זאת הייתה העיר הגדולה באותה תקופה, שם תקנה איזה סחורה, לא חשוב, בעזרת השם תצליח ותעשה הרבה כסף. יחד צדיק ברך אותו. הוא לקח את 100 דוקטים, נסע לוינה, עשה מה שאמר לו, חתם סופר, ובאמת הרוויח המון המון כסף, הרבה הרבה. גמר, הוא חזר לעיר שלו, לגרמניה, לפרנקפורט, ובא לבית ישר של החתם סופר, נחזיר לו את הכסף, הלוואה, 100 דוקטים. אבל
הוא קנה מתנה לחתם סופר. קנה לו יעלום גדול. הביא לו בקופסה יעלום, יעלום גדול. כך. חתם סופר, פתח את הקופסה, קיטה יעלום, מסתכל. איזה יעלום יפה, אתם יודעים, יעלום, מכל זווית תראו אותו בצבע אחרת. צבע אחר, הוא מקרין, קרניים, ככה, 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 פעל, ממש נפלא. הוא לקח, סגר את הקופסה, אמר לו, אתה יודע שיש איסור ריבית? נתת, תן לך 100 דוקטים, אתה מחזיר לי 100 דוקטים ועוד יעלום, זה ריבית, אסור לי לקחת. אם לא הייתי נותן לך הלוואה, הייתי לוקח ממך את המתנה בחפץ לב. ועכשיו שנתתי לך הלוואה, אז עשו. הוא נדהם, הוא לא חשב על זה בכלל. שאלת לך, אתה מסופר, אבל שאלה יש לי. אם לא חשבת לקחת את זה, למה הסתכלת על היעלום ככה, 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 פיארת אותו, שיבחת אותו, היית אומר, אסור לי, לא פותח את הקופסה, אפילו יש שם פרוטה, אסור לקחת. ריבית זה גם על פרוטה, לא רק על יעלום. אמר לו, חתם סופר, אני אספר לך סיפור בשביל שתבין. מעשה שהיה בצעירותי, נסעתי בעגלה עם מורי ורבי החסיד שבכהונה, רבי נתן אדלר, שהיה מלאך השם. רבי נתן אדלר היה מלאך השם. כל התורה נגלה ונסתר, מלאך השם. נסעו ביחד בעגלה. באמצע הדרך מת אחד הסוסים. לסוס הנותר לא היה כוח לסחוב את העגלה לבד. טוב, עצרו. העגלון הלך לחפש איזה סוס אחר. הביא מאיפה שהביא איזה סוס, רתם אותו את העגלה, ורצה להתחיל לנסוע. פתאום אני רואה, אומר, אתה מסובר שהרבי, הרבי קופץ, בום, קפיצה מלמעלה מהעגלה. ידעתי מה זה. ואני מסתכל, הרבי רוקד בצד. אומר, רוקד, רוקד. מה שמחה, מה הוא קפת מעגלה, מה הוא רוקד, היום לא שמחת תורה, לא מה, אין לו רקוד כאן. נגשתי, אמרתי לו, על מדינו רבנו, צריכים לנסוע. למה הרבי קפת מעגלה פתאום, ומה פשר הריקודים כאן? אמרו לו, אתה לא שמת לב. הוא במקום סוס הביא פרד, ועכשיו זה כליים. סוץ ופרד זה כליים, אסור לנסוע ביחד. וברוך השם שעכשיו זכיתי לנצל מכליים. איפה אני יכלתי כל החיים שלי לקיים את הלב הזה? לא תחוז בשור ברמו הירדיו. או חלמתי בחיים שלי שאני אזכה לקיים את המצווה הזאת. הרי מתי באדם קיים מצווה? כתוב בגמרא, הרי שבא על ידו דבר אווירה, ולא עשה אותו כי מצווה. אבל ככה אי אפשר. מצוות עשה אפשר להשתדל, חפשים לולב יפה, תרוג יפה, מצה טובה. איך מאדם יכול לנצל מלב? רק אם יש איזה מצב, איזה מציאות. אז אני עכשיו רוקד ואני מודה לקדוש ברוך הוא שביא לי כזה ניסיון. הנה כאן עכשיו בעגלה שלי פתאום הביאו ומיד קפטתי, אז עכשיו קיימתי את המצווה. שלא לנסוע בכלאי. ככה אמר לו חתם סופר, תשמע, אני אף פעם לא רוצה לי לנצל מאיסור ריבית. אין לי מסחר, אין לי ביזנס, אני לא מלווה, אני לא מוכר. איך אני אזכה פעם בחיים לקיים את המצווה ולקחת ריבית? פתאום עכשיו הקדוש ברוך הוא זימן לי איזה איסור ריבית. אז מתי יהיה לי את המצווה הגדולה? שאני אראה שהיום באמת יפה, ואני באמת רוצה אותו, הוא באמת טוב, ומשהו פלא פלאים עכשיו אני אומר, למה אני לא לקח אותו? כי זה אסור. זה יש לי מצווה, זה יש לי שמחה. זה הדרגה של הצדיקים, ממה בא לו המצווה? הרשעים יש להם מצוות מלקחת, לאכול, לזלול, לסבוע, לקחת. הצדיקים, סס הנוכה למרתך כמותה של על רב. השמחה של רב דוס נדלר היה שעכשיו הוא זכה לנצל לאיסור כליים. השמחה של הצדיק, של החתם סופר, עכשיו הוא זכה לנצל מאיסור ריבית. והכיוך הוא סיבב את זה. כי ככה מסכן, גומר את החיים, ואף פעם הוא לא ניצל מריבית. זה שהוא לא לקח ריבית, נו מה? מה? אני אלה שאחר אתם חושבים שלא אכלתי חזיר כל החיים? אף פעם לא היה מציאות כזאת. אף פעם לא ראיתי חזיר בצלחת.
וגם אני חושב מתוח, אם הייתי רואה הייתי מקים מיד. כלום. אני רק, השם הזה כבר מגיל אותי. אז מה יש לי על שכר? אם אדם מקבל שכר על דבר שהוא לא רוצה לעשות אותו, או שהוא לא יכול לעשות אותו, או שאין לו מציאות שהוא עמד בניסיון. זה מה שחזל אמרו. רק מי שבא לידו דבר עבירה, ישב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כסף מצווה, ככה אמרת אמרה בקדוש. זה אמר לו, אדם סופר. אני עכשיו זכיתי. זה השמחה. יש שמחה. השמחה שבאדם היא רוחנית, היא פנימית. במה זה תלוי? איך הוא מבין את החיים? איך הוא מבין את החיים? יש בן אדם שעושה מצווה, ובאמת הנה הביאו לו יעלום, אבל הוא לא לוקח, אבל הוא מצטער, באמת, מה אני אעשה? זה... לא, מה אני, אני דתי, לא, לא לוקח, אני אומר, ירם ירא שמיים, ירא שמיים, הלוקים אני ירא, הוא לא לוקח, אבל שמחה יש לו בזה, איזה שמחה יש לו? הפסיד יעלום. אני מדבר לבן אדם ששומע מצוות, מדגדג במצווס. אבל בכל אופן, בפנים, מה נעשה? זה האדם, אנחנו לא עוסקים ברמאות עצמית, בונה עצמית. הפסדתי הלום. נכון, לשם השם, לשם המצווה, אבל הפסדתי. ולאיש חלב שמחה, זה הפירוש. שמחה לצדיק, הצדיק, הוא עכשיו, נכון, הפסיד הלום. אבל הוא הפסיד עכשיו מצווה שהיא שווה אלף יעלומים. הרוויח מצווה שווה אלף יעלומים. אז מה יש? דוד המלך אומר, ששא נוחה לאמרתך כמוצא של הרעם. זאת לא שמחה של טיפשים. זה לא שמחה של טיפשים. זאת שמחה פנימית. יש בן אדם, באים תביא לי צדקה, בא בן אדם תביא לי אוכל, נותן לו. יש בן אדם רעיים, הוא נותן כי לא נעים לו וזה וכאן ושם, אבל הוא לא שמח, הוא עצוב, הלוואי שהוא לא היה בא. בית לו איזה עני, הביא לו אוכל, אבל בינינו יותר טוב שלא היה בא. זה דרגה קיצונית לכאן. יש אדם, הוא לא, אבל לא, זה עבור חל. יש אדם הפוך, זה אברהם אבינו שהוא רץ החוצה לחפש אורחים. והוא אומר, תעשו לי טובה. תעשו לי טובה ותבואו לאכול אצלי. מה חסר לך? אם אין לי מצווה, החיים שלי לא חיים. מה שווה כל החיים שלי? אני בכל החיים שלי. הנתינה אצלו השמחה. מה? מה שווה כל הכסף? קח אותו לקבר, מה? מה שווה כל מה זה? מרבה בשר, מה? מרבה רימה? כל השמחה שלו. הכהן גדול שהוא נמצא בבית המקדש, הוא נמצא בעולם אחר לגמרי. כהן גדול. ובאותו עולם, אם הוא חושב שיש משהו יותר נמוך, אז הכל חול. מחלל את בית המקדש. הוא לא מבין איפה הוא עומד. הוא לא מבין. הוא עובד את בית המקדש, עובד את הקורבנות. זה הפוך. כשכל הקהל יודעים שזה האיש, נאה דורש ונאה מקיים, זאת הגאווה. לא אומרים, אז למה הוא לא הולך לוויה? אומרים, תראו איפה הוא נמצא. למרות שקרה לו הדבר הכי הכי חמור, הוא נמצא בעולם אחר, הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא. והוא מבין שאם רצון השם שאבא שלו מת, אז זה הדבר הכי טוב בעולם. מה זה כאן? זה אבלות, צער. שמחה. זה הפירוש, שמחה לצדיק לעשות משפט. אם הקדוש ברוך הוא עושה משפט, זה הרבה הכי טוב. כמו שלהבדיל, ואדם הולך לעשות לבן שלו טיפול שורש, הבן צועק, בוכה, מתנגץ, חפוש אותו חזק, ולאבא שמח, הוא הביא אותו לרופא הכי טוב, שלם לה הרבה כסף. שואל אותו, מה אתה שמח והילד בוכה? הוא בשכל שלו בוכה, אני בשכל שלי שמח. אבל זה רק אם זה עבודת אמת. הוא שאמר, איש גם זו. אתם מכירים את הסיפור על רבי נחום איש גמזו, שלאחר שקרה לו מה שקרה לו, כנס את עצמו בכנסות הכי נוראים והאיומים, שיחתכו לו הרגליים והידיים. מחריד, מחריד, רק
תנסו לתאר לעצמכם בדמיון איך נראה בן אדם כזה, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, רק מחריד אפילו בדמיון. אפילו את הבן אדם הכי פשוט, הכי רשע, אני לא יכול לתאר לעצמי בדמיון ככה. אם אני רק מנסה לצייר לעצמי אותו בדמיון, כבר אני כולי זה הכרה. וזקן רבן של ישראל, זה רבו של רבי עקיבא, תבינו. רבו של רבי עקיבא, גדול הדור. ככה. נזמה פלא, באו כל גדולי הצדיקים והחכמים של הדור, אמרו לו, אוי לו שראינוך בכך. מה אמרו כאן? אחד משלום לא תרוניה על הקדוש ברוך הוא, לא שום דבר, אמרו, כואב לנו הלב לראות אותך מצב כזה. אמר להם, מה? אוי לי, אם לא ראיתם אותי בכך. אם הבקשה שלו מהקדוש ברוך הוא, שיקרה לו העונש הזה, כאן בעולם הזה, שיחתכו לו הידיים ורגליים והעיניים, לא הייתה מתקבלת, והוא היה מת כאחד האדם עם ידיים ורגליים, אלוהי ואבוי. כי הוא הצדיק, הוא ורק הוא יודע מה היה מחכה לו בעולם הבא. ששגגה אחד זה השגגה. זה רשלנות של רגע. שהוא פתח את השק דקה יותר מאוחר. בתום לב, בשגגה, אוי לי. הוא אומר, אתם צריכים לסמוך, מה אתם עומדים כאן ובוכים? מה אתם מצטערים? אתם צריכים לסמוך שהבקשה התקבלה והקדוש ברוך הוא עשה לו מה שעשה לו. זה הפירוש, פסוק במשלי. שמחה לצדיק עשות משפט. כי מי זה השופט? זה הקדוש ברוך הוא. מי זה השופט? זה אב הרחמים. זה הדו-שיח של גדולי התנאים. דו-שיח דומה היה בין רבי אליעזר ורבי עקיבא, שרסו לפני שהוא מת, ורבי אליעזר רבו ייסורים, ייסורים נוראים לפני שהוא מת. וכל התנאים משתתפים בצערו, כל אחד אומר, דברים, אתה כמו חמה, כמו קשמים, איך אפשר לראות אותך? ורבי עקיבא יושב, מחוייך, מרוצה, שואל אותו, רבי אליעזר, מה, כמה אתה כל כך מרוצה? אתה שמח, הרב מתייסר. אמר לו רבי עקיבא, כל ימי הייתי מצטער לראות שאתה חי טוב. כל העולם יש דבר, הבהמות שלך לא מתות. כל העולם בצורת, אצלך הכל גודל טוב, אתה בריא, אתה שמח. זה צריך לדעת, זה רבי אליעזר גדול הדור. הייתי חושב שכנראה אתה מקבל את העולם הבא שלך בעולם הזה. ומה יהיה לך לא הבא כלום? עכשיו שאני רואה שאתה קצת סובל בעולם הזה, אני יודע שגומרים איתך את החשבון כאן, בעולם הבא אליך הנצח נצוחים, טוב, בלי גבול, מביל. נו, אז אני שמח. אני שמח. שאתה יוצא עכשיו לעולם שכולו טוב, בשיא. אמר לו, עקיבא, וכך אתה חושדני, מה רשעת אותי? התגלה עם מילתא למפרע. כל אותם שנים ארוכות שרבי עקיבא למד אצל רבי אליעזר, הוא חשד אותו לרשע גמור, לא סתם. כי למי משלמים את המצוות בעולם הזה? רק לרשע גמור. כמו שכתוב, משלם לסונו אל פניו לעבידו. שוינה השם. כן, אתם שומעים? אומר לו רבי אליעזר, אז שם מתברר לי שכל החיים שאתה למדת את לי, חשבת אותי לרשע גמור גמור. שמשלמים לי בעולם הזה את הקצת מצווה שלי, קצת בהמות, קצת שדות, קצת כובד, וזהו. כך אתה חושדי לי. זה דו שיח פומבי לפני כולם, כמה דקות לפני המוות. אמר לו רבי עקיבא, לימדתנו רבינו אתה. אין צדיק שיעשה טוב ולא יחטא. אני מלא, היית חייב לקבל עונש כלשהו, ולא קיבלת כלום כלום כל לחיים. אז מי צודק, הפסוק או אתה? הפסוק. כנראה שאתה רשע. עכשיו אני שמח שהתברר לי שכל החיים טעיתי. והתברר לי שאתה באמת צדיק ויש לך קצת ונקים לך עכשיו. אז קראו בעלי המוסר. למה?
למה לא אמר רב עקיבא? כתוב בפסוק. כתוב פסוק, אין צדיק אשר הולך שם. מה זה לימדתנו רבנו? זה כל ילד בחדר יודע. זה לא איזה חידושים. שרב לזר היה חדש עצום, כל התורה כולה. כמו שזה. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, כמו שביאר המסילת ישרים, בתחילת הספר. שגם בטוב יש רע. גם באדם שעושה מצוות. אבל הוא יכול להגיע ליותר גבוה. הוא לא מגיע על זה, הוא יענש. יחטא זה חסר. מחטית המטרה. אתה חס ושלום לא חשד כי עשית עבירה אחת. חס ושלום. כולך קודש קודשי. כל המציע שרב לזר היה תורה ועבודה גבלות חסדים. אבל מי יודע? מהשמיים יודעים אם יכלת להגיע יותר או לא. זה לימדתנו רבינו. שגם בטוב יש יותר טוב. ועכשיו שאני רואה שבאמת יש עליך איסורים, שמען שהגעת בכל לתכלס הטוב. אפס משהו, אפס משהו. קצת, זה מנקים לך. אתם שומעים איך זה, אבל זה דיבורים רק אפשרים צדיקים, יסודות עולם, מלאכי ישרת. נראים בגלוי. ורבי אליעזר שתק. היה רק ויכוח, ויכוח ענייני, נוקב, אמיתי. ללא טיוחים, ללא חנופות, ללא מסע פנים. וכך גם להפך. אבל זה נושא אחר שאני כאן, יש מה שהוא אמר להם. השמחה האמיתית, וישמחו בך, מבקשי פניך. וישמחו בך. השמחה בבורא עולם. השמחה בקדוש ברוך הוא. לכן הוא, רבי עקיבא, ודווקא הוא, הוא זכה באמת לפני מותו להגיע לאותה דרגה. אל אהבה מוחלטת של שיא השמחות שהורגים אותו. שיא השמחות שהוא זכה למטה על קדוש השם ביסורים הכי נוראים שיתקמו יותר מכל הצרה עבור יום לחוץ. אבל זה אחד ויחיד? כהן גדול הוא אחד ויחיד? לכן אם יבוא כהן אדיוט ויגיד אני ממשיך לעבוד בבית המקדש כי אני נמצא בשמחה גדולה ולא חשוב שאבא שלי מת ולא חשוב שלוויה, מגרשים אותו. מגרשים אותו. כי הוא מתחזה. או שהוא מרמה אותנו או שהוא מרמה את עצמו. או זה או זה. זה לא, לא בשבילך. אל תתחפש. לך, לך בחוץ, תלך ללוויה. כי זה המצב שלך. מה זה נוגע לנו כל זה? מה זה נוגע לנו כל מה שאנחנו מדברים עכשיו? התשובה היא זאת, לנו הדברים נוגעים רבותיי, שכל אחד יבחון את עצמו, כל אחד עצמו, האם הוא שמח בעבודת השם או לא? זה מצווה, מתפלל. אז רואים בן אדם, הוא רק גמר ללמוד, הוא רק גמר, הוא שמח כמו אשת אחר. זה נקרא ריחיים בצברו. עול. גם התפילה, גם הלימוד, גם המצוות, לא עבדת משמחה, אפילו לא משמחה, אלא סוחבים מה שנקרא. על זה אומר הפסוק בעונש מאוד מאוד חמור. יותר חמור ממי שלא עושה מצווה. למה? מי שלא עושה מצווה, נו, הקדוש הוא יודע, יש לו יצא הרע, יש לו דחפים, יש לו מה, יש לו מו, הנאות, תאוות. אבל אתה עשית את המצווה, אתה לא יודע מה אתה עושה? אתה לא יודע לפני מי אתה עומד? אתה לא יודע מה אתה מרוויח? איפה אתה נמצא? זה המבחינה האמיתית שלנו, שכל אחד את עצמו. שכל אחד ירצה לבדוק את עצמו איפה הוא נמצא בעבודת השם. כמו שמצאנו כל התנאים והמוראים, היו שואלים אחד את השני, מה אני לחיי עולם הבא? תגידי. איך? תראו, יש אנשים מסתובבים עם מכשירים כאלה, אחד בודק לעצמו לחץ דם, אחד בודק רמת סוכר. יש אנשים רוצים לדעת את זה, יש מחלות, הוא רוצה לדעת, הוא יכול פתאום את הלב. מכשירים פיתחו. אנשים בודקים כל מיני דברים, איפה, איך הגוף שלו נמצא, איך המציאות של הגוף שלו. באותה מידה הצדיקים בודקים איפה הנפש שלהם. איך באדם יכול לבדוק את עצמו איפה הוא בעבודת השם?
הלא יצר סוכן. אנחנו עוסקים, עסוקים הרבה הרבה ברמאות עצמית. רמאות עצמית. זה המבחן. איך הוא האדם מרגיש שהוא עשה את המצווה? הוא שמח? כל אחד מאיתנו שמח מאיזה דברים. איזה בשורה טובה, איזה שחייה טובה, איזה משהו טוב. תבדוק אחרי שאתה עושה את השמחה. אחרי שאתה עושה את המצווה, אחרי התפילה, בא לך שמחה? זכית עכשיו לדבר עם הקדוש ברוך הוא? לדוק. איך אתה נמצא? זה לא תמיד אותו דבר. אנחנו נמצאים כולנו, כולנו בעליות וירידות. אבל תבדוק, עכשיו אתה נמצא בעלייה או בירידה. לפחות שתדע איפה אתה נמצא. לפחות דע איפה אתה עומד. אל תחיה באשליות. אז איך אני אבדוק? הגוף הקשיא. איפה הקנה מידה אובייקטיבי? הרי מה יש בלב של השני אף אחד לא יודע. תשובה אתה יותר. אתה יודע שיש לך דברים שמשמחים אותך. יש דברים שמעציבים אותך. ויש דברים שאפורים, רוב החיים הם אפורים. לא שמח, לא עצוב, ככה, סוחבים. איך אתה נמצא אחרי התפילה? איך אתה נמצא, למדת סדר? פעם יצא, לימים הוא היה מגדולי הדור ממש, רבי יצחק קוטנר. רבי יצחק קוטנר, זכר צדיק לברכה, הוא היה בחור בן 17, הוא יצא מישיבת סלבודקה. פרש אותם בחוץ, הסבא, סבא מסלבודקה. אמרו לו, הסבא, למה יש לך פנים של רשע? ניבל. רבי, למה אני רשע? אמרו, כן, יש לך פנים של רשע, למה יש לך פנים של רשע? והוא יודע לבד, מי יודע מה הוא ראה להם, איזה חטאים עשה? אמרו, למה? לא, בוא אני אגיד לך. אתה ישבת עכשיו סדר, 5 שעות למדת. הייתי לראות את הפנים שלך שמחים, קורנים, כמו לא יודע מה. איפה זה? איפה השמחה? אם אחרי 5 שעות אין לך שמחה, זה יש לך רשע. אתה צדיק. ואתה בן תורה, אבל זה פנים של רשע. רשע שהוא לומד, הוא לא שמח. פנים, למה? ככה הוא סיפר. שהיה זקן, ככה סיפר אבותר שהיה זקן. זה נשאר לו כל החיים. זה היה דרכו של הסבא, שוק טרטמנט. אחר כל החיים. זה באדם, זכית ללמוד 5 שעות, אתה יודע מה זה תורת השם, היית צריך לצאת ככה כמו פלפייס. איך קודם במודעות, צוחק כל הדרך לבנק, אה? שיביתי כרטיס לנגדי תמיד. שמח! חפנים של רשי. ככה בעיניים צריך לבחון את עצמו. זה מספיק שבעיניים בא לישיבה, ועזב את כל למה זה. אבל בפנים יש לו גם, זה עזבתי וכאן אני לא נהנה, ומה יש כל המצוות וכל התפילות, ככה. רואים את זה. רואים את זה. מצד שני, עבדו את השם בשמחה. רבנו אריזל, מי לנו גדול ברבנו מאריזל? הוא אמר, ככה כותב מרחו, שכל מה שהוא זכה לדרגות שאין להבינם, זה לא בגלל ייחוס, זכות אבות, לא היה לו זכות אבות, לא שום דבר. בגלל שכל מצווה אחרי זה היה שמח על זה כמוצא של על רב. מי קטנות, מי ילדות, כל מצווה שעושה היה שמח, הנה, זה הרבה, אז לא סנטר, הוא זכה. זה עוד ישב אתכם, אתם רואים, ואדם קופץ מהגלה ומתקרב קוטן. סיפר בן אדם, סיפר, עדות אמת. שפעם, רב שלום שבדרון, זה כל כך. הוא הגיע לרב מבריצק, היה יום שלג בירושלים, יום שלג. הוא הגיע לרב מבריצק, פתאום הוא רואה בחוץ שם בשלג, איזה 2 אנשים רוקדים, מודים. הוא לא מבין מה זה כאן היום, זה מתקרב. הוא ראה את הרב שח, הוא עוד אחד, לא זוכר את השם שלה, הוא כתוב, רוקדים בשלג. אמר לי, מה קרה? איזה מישהו תחתן, תארס? הוא אמר, לא! היה לי קושיה גדולה, באתי עכשיו מיוחד עם נאם, רק אצל הרב שח. היה לי קושיה, לא יכולתי לישון כל הלילה. קושיה. ובאתי אצל הרב שח, הסתרה מבריש, והרב בריש אמר לי, תירוץ, איזה תירוץ, משהו. פתח לי כל השאלה, עכשיו אני רוקד, אני שמח, לא יכולתי לישון כל הלילה. באתי ישר על הבוקר,
עכשיו אני שמח, אז אני רוקד. זה שמחה אמיתית. זה שמחה אמיתית. מה, הוא קיבל איזה חידוש. ריבש איזה חידוש. קיבל איזה חידוש, הוא התחיל לרקוד. ככה מצאנו אצל התנאים ואצל המוראים, מסופר במדרש קהלת חד, שרבי בא, הוא הלך לקיסריה וחזר משם שפניו מאירים. ראו התלמידים שפניו מאירים, עלו לרבי יוחנן ואמרו לו שרבי הבא הוא בטח עשה ביזנס גדול ברומא, הוא רדר ברומא ואדם אחר בטח ברומא עשה קופה. אמר להם רבי יוחנן, לא זה, בטח הוא שמע ברומא איזה חידושי תורה. עלו לרבי אבאו, שאלו אותו, איזה חידושי שמעת ברומא? אמר להם, מצאתי תוספת העתיקה. זה אני שמח. קראו עליו את הפסוק, חוכמת אדם תאים פניו. זה השמחה, הוא מצא תוספת. חוכמת אדם תאים פניו. זה השמחה. ימר רבי נאריזל, כל הדאגות שהוא זכה, בגלל שמתי שהוא עשה שמחה מצווה, הוא היה שמח באמת, שהקדוש ברוך הוא גלגל לו לעשות מצווה. מה זה המצווה? זה דבקות בקדוש ברוך הוא, זה תכלס החיים.